אנחנו מאוד מודים לך בשלב הזה, ונמשיך לעקוב כמובן. תודה רבה לך, ערב טוב לך. המרכז לשלטון מקומי מקיים מדי שנה כנס יחד עם נציגות של ראשי רשויות מכל רחבי הארץ. אליו מגיעים שרים וחברי ממשלה עם שלל הצעות לפתרון בעיות שמעסיקות ביום יום את התושבים. ואנחנו עוברים עכשיו למרכז הקונגרסים בחיפה. ערב טוב ליושב ראש המרכז לשלטון מקומי, חיים ביבס. ערב טוב, סלם. חיים, אתם מקיימים כנס במתכונת מעט שונה השנה. בוא תספר לנו על זה קצת. כנס ועידת השלטון המקומי החמישית, שבעצם עוסקת ביחסי השלטון המרכזי והשלטון המקומי. פתחנו אתמול יחד עם שר הפנים, יחד עם סגני שרים, שרים, יושבי ראש ועדות, והרבה מאוד אנשים מרכזיים בשלטון המקומי והמרכזי, שהמטרה היא בעצם לייצר רב שיח של השלטון המקומי עם השלטון המרכזי על הבעיות היומיומיות ועל הדברים שאנחנו מטפלים עבור תושבי מדינת ישראל. ואחת הבעיות המרכזיות שעולה בדיונים שלכם ושמתוכננת להיות במרכז השיח היא כמובן סוגיית הדיור. אתה גם מייצגים המון רשויות פריפריאליות שמתקשות והן לא יכולות אולי לספק היצע דיור בר השגה לזוגות צעירים. איך אתם מתכוונים לקדם את הנושא הזה? אמרתי זה בצורה ברורה בדבריי, ולשמחתי גם שר האוצר אמר את זה. אנחנו ביחד עם הממשלה הנוכחית הבנו מהרגע הראשון ששיתוף פעולה מלא של האוצר יחד עם השלטון המקומי, יחד עם רשויות התכנון, בסופו של דבר יניב לכך שנוכל לשווק עשרות אלפי יחידות דיור ולהביא לפתרון לזוגות צעירים וזכאי דיור, כאשר יש שלושה מרכיבים מרכזיים. האחד לדיור למשתכן, הדבר השני זה מחיר מטרה, והדבר השלישי זה התחדשות עירונית, חיזוק הערים הוותיקות עם בנייה חדשה. לצד זה כמובן המעטפת של שאר הדברים. אי אפשר רק לבנות לזוגות צעירים מבלי בסופו של דבר לתת להם את המוסדות חינוך, ציבור, פארקים, שאר הדברים מסביב. כל אלה ביחד אנחנו עושים, והסכמי הגג שנחתמו בקדנציה יחד עם שיתוף פעולה מלא בסופו של דבר יניב. אנחנו רואים את הניצנים כבר במכרזים האחרונים, ואנחנו נראה את זה עוד יותר בעוד שנה וחצי, שנתיים, כאשר שם נראה את המסה הגדולה. אתה לא חושש אבל שיהיה פער בין רשויות חזקות שיכולות לשאת בנטל ויש להן עתודות קרקע, אולי שהן יכולות לממן חלק מההוזלות האלה, ייצרו ויגבירו ויעמיקו את הפערים מרשויות חלשות שלא... ממש ממש לא, מכיוון שמדובר בהסכם גג עם האוצר, רק אתמול נחתם הסכם עם לוד, נחתם הסכם עם אפולה, יש כבר בדימונה, יש במקומות הרבה יותר מרוחקים ממרכז הארץ, ופה דווקא בגלל המעטפת שהאוצר נכנס פנימה, מביאים משאבים רבים מהקרקע במקומות אחרים לתוך קופה אחת שנותנת לכלל הרשויות, צפון, דרום, יחד עם המרכז, בסופו של דבר הפתרון הוא לכלל הרשויות. עתודות הקרקע של המדינה קיימות בכל מדינת ישראל. למעלה מ-90% מקרקעות מדינת ישראל הם תחת המינהל, היום תחת האוצר, בתוכנית עבודה נכונה, עם תוכנית שבהכרח תביא את כל המעטפת מסביבי ותביא לפתרון לכלל תושבי מדינת ישראל. יש הרבה מאוד ספקנים שנראה את התוצאות למהלך הזה בשנים הקרובות. זה ייקח עוד הרבה מאוד זמן עד שנרגיש את השינוי במחירים בפועל. בסופו של דבר צריך להתחיל. אם לא נתחיל היום, אז יגידו שלא עושים כלום. עכשיו שעושים, אומרים שזה ייקר זמן. בוודאי שזה לוקח תכנון, שיווק, בנייה, ובסופו של דבר גם להביא את יחידות הדיור. אני שמח על כך שאנחנו נמצאים כבר עם שיווק של עשרות אלפי יחידות דיור, מה שזה אומר שבדווח של שנתיים שלוש אנחנו נראה בצנים הראשונים המשמעותיים עבור זוגות צעירים וזכאי דיור. צריך לזכור גם דבר נוסף. עיקר המטרה שלנו היא לדאוג לזוגות צעירים וזכאי דיור. לא למשפרי דיור. משפרי דיור הם כל כך בן אדם שיש לו דירה אחת שהוא חי בה, הכל בסדר גמור, ישפר תוך כדי תנועה. עיקר המסה צריכה להיות מופנית כלפי הזוגות הצעירים, כלפי הצעירים, כלפי החיילים המשוחררים, כלפי הסטודנטים. בשאלה האחרונה, ראינו בשבועות האחרונים את הממשק הזה שבין השלטון המקומי, כמו עיריית ירושלים, לבין האוצר, עולה על פסים של מאבקים שפוגע בסוף במרקם של החיים של התושבים. איך אפשר אולי ליצור מצב, אתם מתכוונים לדון על זה, שהממשק הזה בין הרשויות הממשלה לבין הרשויות המקומיות והשלטון המקומי יעבדו באופן שהוא יותר של שיתוף פעולה? אני חושב שהמקרה של ירושלים הוא דווקא המקרה היוצא דופן. אנחנו בעצם בעבודה משותפת עם האוצר מזה חודשים רבים. הצלחנו להביא הישגים משמעותיים של מאות מיליונים בתקציבי פיתוח, בתקציבי איזון, ובהרבה מאוד פרויקטים למגזר
ולפריפריה בכלל. דווקא ירושלים יוצא דופן משום העובדה שהוא בחר לא לבוא ביחד עם השלטון המקומי, אלא ללכת לבד. ולכן אני חושב שזאת ההזדמנות, ואמרנו את זה אתמול ואני אומר את זה גם היום, בסופו של דבר רק שלטון מקומי מלוכד, מאוחד, מתוך אחדות ורעות והבנה, שאנחנו ביחד כולם, למרות השוני בחלק גדול מהדברים, יש הרבה מאוד דברים משותפים. זאת הדוגמה הקלאסית לכך, שלטון מקומי מאוחד ומלוכד, משיג תוצאות שבהכרח מביאות לשיפור איכות חיים של תושבי מדינת ישראל. חיים ביבס, תודה רבה לך. תודה.